זה התחיל בערב רגיל ברובלוקס. עוד משחק, עוד הפסד, עוד עצבים קטנים שכבר התרגלתי אליהם. אבל בזמן האחרון משהו לא הסתדר. כולם נהיו טובים מדי. כאילו הם רואים אותי לפני שאני זז. ואז מצאתי את זה. קישור אחד ישן בפורום. צ'יטים לרובלוקס. חינם. בלי בן. לא יודע למה, אבל הורדתי. הקובץ ירד בשקט מוזר, מהר מדי, ואז המחשב קפא. בהתחלה חשבתי שזה כלום, אבל אז התחילו הדברים האמיתיים. קבצים התחילו לנהל לי מול העיניים, תיקיות השתנו, שמות קבצים הפכו לג'יבריש, ובתוך כמה דקות הכל ננעל. כל הקבצים, כל התמונות, כל המסמכים והמתכונים, והודעה אחת קפצה. הקבצים שלך הוצפנו. שלם כדי לשחזר. הלב שלי צנח. ניסיתי הכל, לכבות, לנתק, למחוק, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. המחשב שלי היה גמור. רק דבר אחד עדיין עבד, מערכת ההפעלה עצמה, אבל כל מה שהיה בתוכה פשוט ננעל או נמחק מהגישה. נשארתי עם מסך ריק כמעט לגמרי, ואז נכנסתי לפאניקה, כי ההורים שלי, אם הם יראו את זה, זה נגמר. חיפשתי עזרה בכל מקום, ובסוף מצאתי שרת דיסקורד. שרת של שחזור קבצים, עזרה עם הצפנות. נשמע מקצועי. נכנסתי. מיד מישהו פנה אליי בפרטי. אני יכול לעזור לך. יש לי כלי שמחזיר קבצים מוצפנים. הוא נשמע בטוח מדי. יותר מדי בטוח. הוא שלח לי קובץ. תריץ את זה וזה משחזר הכל. לא היה לי זמן לחשוב. לחצתי, הרצתי, וזה באמת נראה עובד לרגע. אבל אז, כל מה שהיה במחשב פשוט נעלם מהשליטה שלי. וכל הקבצים שנשארו ננעלו שוב. לא שוחזרו, לא תוקנו, פשוט ננעלו מחדש לגמרי. והפעם לא הייתה אפילו הודעה מסודרת, רק מערכת אחת שהפסיקה לעבוד כרגיל. נשארתי עם מחשב שבקושי מתפקד וכל הקבצים שלו אבודים, ואז הבנתי משהו מאוחר מדי. האנשים בדיסקורד לא היו עוזרים, הם היו חלק מהבעיה. השרת הזה היה מלא בנוכלים. האקרים שמתחזים למומחים לשחזור, רק כדי להפיץ עוד וירוסים ולנעול מחשבים של אנשים. נפלתי בפח פעמיים, פעם אחת עם הצ'יטים, ופעם שנייה עם מי שחשבתי שיעזור לי. ישבתי מול המסך בלי לדעת מה להגיד, ואז שמעתי צעדים מחוץ לחדר. אמא שלי. דניאל, הכל בסדר שם? כן, רק רובלוקס. עניתי מהר מדי. היא הלכה, ואני נשארתי עם מחשב ריק. בסוף חיביתי את המחשב בעצמי. והדבר האחרון שראיתי היה שולחן עבודה, עם קובץ רידמי שאומר לי איך לשחזר את הקבצים. וזהו. כל המסמכים שהיו לי במחשב הזה הושמדו. ולכן אני לא באמת ניצחתי. חשבתי שאם אני אקח צ'יטים לרובלוקס, אני אצליח לנצח את כולם, אבל בסוף קרה הדבר השני, והפסדתי את כל המסמכים והקבצים שהיו לי במחשב. אם אהבתם את הסיפור, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ויש גם ערוץ וואטסאפ שאפשר להצטרף אליו לעדכונים נוספים.